איך זה עובד בסטודיו שלי, ממש. תמיד זה מתחיל כמובן שאתם מתקשרים ורוצים קעקוע. אבל אז אנחנו נפגשים לפגישת ייעוץ. ובפגישת ייעוץ אנחנו בעצם יושבים, רגע מכירים, רגע נרגעים. ואז אני ממש מתחילה לחקור אתכם. להבין מה הסגנונות שאתם אוהבים, איך אתם מדמיינים את הקעקוע, באיזה אווירה הוא, אם זה כזה קווים שחורים וכהים, או משהו ממש מרופרף ועדין. מה האנרגיה בעצם? מספרים לי את הסיפור, אני כאילו דולה ממכם את המידע, מנסה ממש לחקור אתכם. ואז אני מתחילה לצייר עליכם. והציור הוא כזה עם טושים, וזה גס וזה גדול, שזה גם קטע ממש מטורף, כי כאילו מלא אנשים נורא מפחדים, הם כזה, אמא, ככה זה הולך להיראות. כזה, לא, זה לא הולך להיראות ככה, זה פשוט טושים שמנים, מקושטים. גם אני מתחילה להתחבר אליכם, וגם הגוף מתחיל לתת לי כמו פשוט מכוון אותי, ופתאום עולים לי דברים, ואנחנו מציירים, ופתאום אנחנו רואים איזו צורה מטורפת שיוצאת, וזה כזה וואו, בדרך כלל זה כזה גם אני וגם אתם פתאום קולטים את זה, שזה כזה וואו, וזה כאילו זה לא משהו שתכננתי, זה משהו שעובר דרכי, וזה, כשזה קורה, זה הכי מרגש, וזה קורה הרבה, זה ממש קורה הרבה, כשבאמת משחררים ונותנים לדברים לבוא, מה זה מרגש? ואז אנחנו יושבים, מציירים, ומה שרוצה להתגלות בפנינו. אז אני בדרך כלל מצלמת את זה טוב ולוקחת את זה הביתה. מדייקת את זה ומסדרת את זה, שולחת את זה אליכם, ואתם מאשרים. ואז אנחנו נפגשים ליום של הקעקוע. תכלס זה יום כזה מהמם ותהליכי. כשבאים, תכלס באים בלי לפנים לעצמכם. זה הזמן שלכם, לפנות לכם יום רגע, להביא אוכל, להביא דברים שעושים לכם טוב ושנעים על הנשמה. ומגיעים כאילו לסטודיו, ויאללה, נכנסים לוורטקס. הסטודיו שלי זה כמו וורטקס כזה, אתה נכנס לשם הזמן נעלם, אנחנו בתוך היצירה, כמה שעות טובות, אם זה גדול אז כמה פעמים, תלוי בגודל של הקעקוע, אז אתם יוצאים עם הקישוט המהמם שלכם לתהליך ההחלמה, שגם אני מלווה אותי, שיש לכם יצירה שאתם קמים כל בוקר ומסתכלים עליה, ואתם כזה, יואו, זה יפה, זה כיף לי. וכמובן שאני תמיד מקנה, וכיף לכם. זהו, בגדול, חכה לפגוש אתכם.